שם שולחן מדבר שכמנהג הספרדים שמתחילים לומר סליחות כבר מלמחרת ראש חודש אלול, כפי שנוהגים הספרדים. אומר שם הרמו, הוא מנהג אשכנז שמיד ביום הראשון, ביום השני של ראש חודש, הוא א' בחודש, מתחילים לתקוע בשופר בכל בוקר. ויש אומרים שאפילו במנחה גם כן תוקעים בשופר. וכך הוא מנהגנו, שאנחנו בכל יום תוקעים בשופר. אני רוצה לשאול, מה ששאלתי גם אצלנו בקהילה, וזה מעניין אותי לשמוע את דעתכם, האם השופר שתוקעים בו בחודש אלול, מה דעתכם? האם השופר הזה צריך להיות כשר? האם הוא צריך להיות כשר באופן כזה שאפשר לתקוע בו גם בראש השונה? לכאורה, הלא המנהג לתקוע בראש השונה, לתקוע בחודש אלול, זה לא מדרבנן, בוודאי לא מדאורייתא. אז גם אתה לא הולך פה להוציא את מישהו ידי חובה. אז לכאורה, למה צריך שיהיה השופר הזה, שיהיה שופר כשר? אולי אפשר לתקוע גם בשופר, בתקפ"ו מביא השולחן אורוך כל מיני פסולים בשופר, נקב, כל מיני סדק, כל מיני דברים. אז יכול להיות שבחודש אלול כל ההלכות האלה לא צריכות להיות, לא חייבות להיות. אז זאת השאלה, אלא אם תשאלו, אם יכול להיות שופר פסול, אז למה לא לתקע בחצוצרה? כן? לעורר את הציבור. אנחנו יודעים שהאזעקה מאוד מעוררת, כן? כולם נכנסים לחרדות כשיש אזעקה, אבל זה חרדה מסוג אחר, כן? זה חרדה לגוף, אבל לנשמה החרדה הזאת לא עושה שום רושם. אבל שופר, כתוב, אם ייתקע שופר בעיר ועם לא יחרדו. משמע ששופר יש בו את הסגולה לעורר את הלבבות, לעורר את האנשים. אז אם כן, משמע שצריך להיות שופר, אבל מי אומר שצריך להיות שופר כשר? מי אומר שצריך להיות שופר כשר? אולי יכול להיות גם שופר פסול. כן? אז יש, אלא מה? אולי נאמר ששופר פסול, אולי זה לא נחשב שופר. אולי זה לא שופר. ויש לי ראיה לכאורה שאולי שופר פסול לא נחשב שופר. מה ראיה? כתוב, יש מחלוקת לגבי אם ניקב השופר, אם ניקב. יש מחלוקת, אז בהלכה, באמת נפסקה הלכה כרבנוסן, שאם סותמים אותו במינו, אז הוא כשר. ואם סותמים אותו שלא במינו, הוא לא כשר. מה זה במינו? אומר המאירי בראש השונה, במינו, הכוונה בשופר כמותו. שופר כמותו. ומה זה שלא במינו? אז הוא מביא שזה כמו חומר אחר, נפט, שעבה, זה שלא במינו. ואחר כך מסתפק המאירי, מה הדין לגבי שופר פסול? אומר המאירי שם ששופר פסול נקרא שלא במינו. שמעתם? אם אדם לוקח שופר פסול וחותך חתיכה מהשופר הפסול כדי לסתום את הנקב, אז זה נקרא שלא במינו. אז לכאורה אנחנו רואים מכאן ששופר פסול הוא לא שופר. אבל באמת, לא כולם, אני לא חושב שכך חושבים כולם. על כל פנים, אני שוב חוזר על השאלה הזאת, ורוצה לשמוע את דעתכם. אולי יהיה קצת ריתחא דאורייתא בעניין הזה. מה דעתכם? האם צריך שיהיה שופר? למשל, נפקא מינה, האם קטן יכול לתקוע בשופר באלול? הוא לא צריך להוציא מישהו ידי חובתו.
או אפילו אישה, אבל אישה לא נמצאת בבית הכנסת באלו. אבל קטן כן נמצא, קטן שהגיע לחינוך, ילד בן 12, יודע לתקוע מצוין, והאם אפשר לתת לו לתקוע לילד? אז באמת ראיתי, השבוע דווקא ראיתי איזו תשובה של חיים קניבסקי, ששאלו אותו על העניין הזה, הוא אומר שבוודאי שלא לתת לו, אלא אם... כבוד הציבור. בשום כבוד הציבור, אלא אם כן הוא אומר, אין מישהו אחר שיתקע, אז לכן כן אפשר לתת לו בשעת הדחק, אבל באופן רגיל אין לתת לו. אם זה משום כבוד הציבור, משמע שלולי כבוד הציבור, היה אפשר לתת לו. לכאורה, למה היה אפשר לתת לו? כי הוא לא מוציא אף אחד ידי חובתו, אז לכאורה למה שקטן לא יתקע? עכשיו אני שואל אתכם, מה אתם חושבים? מה אתם חושבים על העניין הזה? הסיבה שצריך להכשיר את השופר במינו, כי אם להכשיר אותו שלא מינו, אז זה לא כל שופר. זה פוסק את השופר בעצם מאותו שופר. אם זה שלא במינו. כן, זה בעצם, אני תוקע בשופר ויש פה משהו שמשלב את הקול שלו, של התקיעה, שיוצא משהו שלא במינו. זאת אומרת, בעצם יש לו תקיעת שופר. זאת אומרת, כשאתה לוקח שופר, כמו שנלך לפי שיטת המאירי, כן? אתה לוקח שופר כשר, רק שיש בו למעלה, יש בו נקב. כן? עכשיו אתה לוקח בלמטה מהפייה, אתה לוקח חתיכה, ואתה סותם את השופר שיש בו נקב, אז זה נקרא שאתה שומע קול אחר. מעורב פה קול אחר, זה נראה לך? הוא אומר שמעורב פה קול של שופר כשר ושופר פסול, זה הכוונה לא במינו. זה מה שהוא מתכוון להגיד. עכשיו כשנתקע בראש השון... אבל לא זה, אבל זה... נתקע שתי שופרות, שופר כשר ושופר פסול. אז זה לא ביטול ברוב שנעשה כמי שאין. זה קיים בפסול, זה מה שהוא טוען, זה הכוונה. אני רואה שאסור לצפות שופר בזהב, למה אסור לצפות שופר בזהב? זה יכול להיות כמה טעמים, קודם כל משנה את הקול של השופר, הוא נוגע לי בצליל של השופר. אין סנגור, נעשה קטגור, גם כן יש טעם, אין סנגור, נעשה קטגור. ברגע שאני מחשיב את השופר עם משהו שאינו מינו, יש לי שותף בקול של התקיעה, שהוא לא תקיעת שופר. אבל זה יכול להיות גם במינו, גם שאתה סותם במינו. לא, כשאתה סותם במינו, אני לא יכול לעשות את השופר כשר. אני שואל, הנקב יודע להבחין בקול ושופר כשר ושופר פסול? לא, אני שואל, אנשים שומעים קול אחר? שלא שומעים קול אחר, כשיש לי מי נתפל בשופר כשר ומעורב בו אז יש לי פה שותף בתקיעה, בקול שאני שומע שמשהו לא כשר. השופר זה כמו דיבר שופר שופרות. זה 2 ו3 שופרות. ופה זה יש פה שופר כשר ושופר פסול, ושניהם ביחד נזרים פה כזה, שניהם ביחד יוצא הכל. אז זה עושה קול אחר. לא קול אחר. ממה הוא קו היום הכל? מהדופן הזה. אבל היום הוא שופר כשר. לא, אבל למה... עכשיו הוא שופר כשר. נסתם הנקב, ועכשיו הוא שופר כשר. או שהוא שופר כשר, או שהוא תחזור. או שהוא שופר כשר, או שהוא פסול, שתי שופרות. שבמה נפסל השופר? אתה שומע, לפי מה שאתה ברגע שאתה מעורב לך בתקיעת שופר קול שהוא לא אבל זה נקרא שאתה לא שומע את זה שופר, שאתה שומע משהו אחר. הנקב לא יודע להבחין בין אם זה... לא, תעזוב את הנקב, אבל אתה אומר בתוך הקלטה. אז אני אומר לך שבתוך הקלטה אתה לא שומע קול שופר, אתה שומע קול אחר. כמו שאתה לא יוצא ידי חובה על ידי, כן, בתקיעת שופר, על ידי הקלטה, או על ידי רמקול, או קריאת סמגילה, אתה לא יוצא ידי חובה. כי אתה לא שומע את קול השופר, אלא אתה שומע קול הברה, זה כמו שנקרא קול הברה. או אני עוד אוסיף על השאלה. למשל, אני אתן דוגמה, כן? למשל, כתוב בהלכה שאם אדם תוקע לשיר, הוא שר עם התקיעה, בראש השונה הוא לא יוצא ידי חובה. מה הדין אם הוא תוקע לשיר באלול? האם זה בסדר? תוקע לשיר, או תוקע להתלמד. ראש השונה
זה לא מועיל. באלול, אולי כן מועיל. הוא שר, אבל סוף סוף הייתה פה תקיעה, וכולם שמעו תקיעה, לכאורה למה לא? הרב ברקוביץ', מה אתם אומרים? נו, רוצים לשמוע את דעתכם. לא, אין לי דעה, אבל אולי זה אני לא מסכים. אולי זה יהיה אני תלוי חושב בטעמים. שיש לכם דעה. אולי זה יהיה תלוי בטעמים. למה צוחקים בכלל בשופר באלול? אתה מביא שני טעמים. או. נו. אם זה שאז עלו, צריך להביא את הטעם הזה, אבל אז עלו כדי לא להתבלבל, אז אולי יספיק כדי לא להתבלבל. עשו את זה כי אז עשו בשופר, אז אנחנו עושים בשופר. טוב, אני רוצה לומר משהו בעניין הזה, ותשמעו. יש, הדרכי מוישה, על הטור, מביא שיש באמת רמז בתורה לתקיעות האלה של ראש השונה. באמת, במשנה ברורה ובמקומות אחרים, שם כתוב הטעם, כי בראש חידש אלו, משה רבינו עלה להר סיני, קבל את התוירו, ואז ימי רצון, ולכן אלו הימים שתוקעים בהם בשופר, ימי רצון. אבל בדרכי מוישה כתוב שיש רמז בתורה. איפה יש רמז בתורה? שכתוב, תיקעו בחודש שופר. תיקעו בחודש שופר. מה זה בחודש? אומר הדרכי מוישה שמכאן יש רמז לתקיעת שופר בכל החודש. כן, זה רמז בתורה. עכשיו, למה צריך לתקוע בחודש? תיקעו בחודש שופר. כתוב בהמשך, בכסה ליום חגנו. כן, ומכאן דרך אגב מוכיחים שראש השונה נקרא חג, מזה שכתוב ביום חגנו. אחר כך כתוב כי חוק לישראל הוא משפט לאלוקי יעקב. אומר שם דרכי מוישה, למה באמת יש פה רמז לתקיעות של חודש אלול? כדי לערבב את השטן. מה לערבב את השטן? תשמעו את מה שהוא אומר. כדי שהוא לא ידע מתי ראש השונה. אם מתחילים לתקוע כל חודש אלול, אבל מספיק שבוע. מה? מה זה חודש? למה מספיק שבוע קודם? כתוב בתורה, החודש, הוא אומר שיש. כן, אבל יש סיבה. אבל יש רמז. יש גם עניין של התעוררות. יש רמז בתורה, כך כתוב בתורה. עכשיו, יש סברה גם, של משה רבינו שלח, ימי רצון. כן. מה? לעשות כל החודש, תיקעו בחודש שופר, לפי זה ציווי של התורה. רגע. עכשיו הוא אומר ככה, מה הטעם שצריך כדי לערבב את השטן? שהשטן לא ידע מתי חודש אלול, מתי זה ראש השונה. הוא רואה שכל הזמן תוקעים, הוא לא יודע מתי ראש השונה כדי לערבב את השטן. עכשיו אני רוצה להסביר את העניין הזה. איפה זה כתוב המושג הזה של לערבב את השטן? איפה זה כתוב? הגמרא שואלת, הגמרא בראש השונה, למה תוקינו מריעים וחוזרים ותוקינו מריעים? אומרת הגמרא, הרי אנחנו קודם כל תוקים במיושב ואחר כך תוקים שוב במעומד. למה? שואלת הגמרא. אומרת הגמרא כדי לערבב את השטן. אבל באמת בגמרא אחרת שם בראש השונה הגמרא שואלת למה תוקים? למה תוקים? אומרת הגמרא, מה זאת אומרת למה תוקים? רחמונה אומר תיקו. גזירת הכוסות. התורה אמרה לתקוע, גזירת הכתוב, תיקו. אז אם כן, יש שני טעמים. למה אנחנו בכלל בראש השונה תוקים בשופר? קודם כל, עוד מרבים בתקיעות. קודם כל כדי לערבב את השטן. ודבר שני, כי רחמונה אומר, יש דאורייתא, רחמונה אומר תיקו. זה באמת שני הטעמים האלה מרומזים בפסוק. כתוב ככה, כי חוק לישראל הוא משפט לאלוקי יעקב. יש פה שני טעמים. חוק, מה זה החוק? רחמונה אומר תיקו, זה חוק. אבל יש פה גם משפוט. מה זה המשפוט? זה דבר שיש בו סברה.
מה זה הסברה? כדי לערבב את השטן. אז בחודש אלו, בראש השונה, יש לנו שני טעמים למה אנחנו תוקעים בשופר. גם כי רחמוני אומר תיקו, וזה החוק, וגם יש לנו סבורה. מה הסבורה? המשפט. מה הסבורה? כדי לערבב את השטן, זה הסבורה. זה הכל בראש השונה. אבל בחודש אלו אין לנו את החוק. כי מה שכתוב רחמוני אומר תיקו, זה לא לך, חודש אלו. התורה לא אמרה על חודש אלו שצריך לתקוע, אבל נשאר לנו הטעם השני. מה הטעם השני? כדי לערבב את השטן. זה נשאר לנו בחודש אלו. כמו שאומר הדרכי מוישה, מה העניין לערבב את השטן? שלא ידע מתי ראש השונה. עכשיו אני אומר לכם ככה. כדי שהוא לא ידע מתי ראש השונה, אתה צריך לתקוע בשופר שהוא כמו בראש השונה. על כל הדינים שלו. כי ברגע שהוא יראה קטן תוקע באלו, קטן תוקע, זה לא ראש השונה. עכשיו יגיע, דקה. יגיע עכשיו ראש השונה, הוא יראה גדול, זה ראש השונה. או בחודש אלול, הוא יתקע לשיר, אז יבין השטן, הוא חכם גדול, יבין השטן, זה לא ראש השונה, ויבוא ראש השונה, והוא יראה שתוקעים קדים, זה ראש השונה, והוא יבוא להסתים. וכך בכל דבר, גם אם הכל ישתנה על ידי הנקב, והוא יעשה את זה נגיד בחודש אלול, הוא יעשה בתקיעות על ידי נקב שישנה את הקול של השופר, באופן כזה זה לא קול עבה וקול דק, שזה כן כשר. אבל כנראה שזה קול שונה, כפי שמסבירים הפוסקים, שזה קול קצת שונה על ידי הנקב, אז אם הוא יתקע בזה בחודש אלול, הוא יבין שזה חודש אלול. ועכשיו שהוא ישמע קול שופר חזק מאוד, הוא יבין שזה ראש השונה. ולכן, לעניוס דייטין, כדי לערבב את השטן, לפי הטעם של הדרכי מוישה, צריך לתקוע בשופר שעונה על כל דיני שופר. שופר כשר, שאפשר לתקוע בו גם בראש השונה, ואי אפשר לתקוע בו על ידי קטן, אלא צריך להיות דווקא גדול, ורק באופן זה אפשר לענות על השאלה, כן, אפשר לענות על העניין הזה, לערבב את השטן. הוא לא רואה שכל האלו לא מברכים ורק מברכים בראש השנה? קודם כל, זו שאלה יפה מה שאתה שואל, אבל אתה יודע שברכות לא מעכבות, וגם בתקיעות האמיתיות בראש השונה, אם הוא יתקע ולא יברך, גם יוצא. למה צריך להגיע... לא מעכב. למה בקטן צריך להגיע לטעם של כבוד הבריות? אם אני אומר שהנשוא לערבב את השטן... אני לא אמרתי כבוד הבריות, זה אמר הרב ברקוביץ. אני לא אמרתי טעם של כבוד הבריות. כבוד הציבור. למה הוא אומר? אני חושב שקטן לא יתקע. מהטעם שלי. אני חושב מהטעם שלי. זה הטעם. כדי לערב את השטן. אלא מאי? כשאין ברירה, בכל זאת רוצים לשמוע טוב שופר. אני יודע שהיו מספרים על אחד, נדמה לי שזה היה בבני ברק, בתים לבני ברק, הסיפור הזה. כן, הוא היה מתפלל הרבה זמן, כן, ולא הספיק, הוא היה באמצע 18 שפה תקעו, כן, אחר כך הוא הלך לבית כנסת אחר, אז עוד היו באמצע, קיצר, הוא חיפש, עד שמצא בית כנסת שבדיוק תוקעים בשופר, כל כך הוא הקפיד על זה. הוא הקפיד על זה, כן, שהוא לא יהיה באמצע, עלינו לשבח שתוקעים בשופר, הוא רצה לשמוע כל סופר בדיוק, כפי שהוא מקפיד לשמוע בראש השונה. אולי עדיף פעם בכמה ימים לתת לקטן לתקוע, ככה זה יבלבל אותו יותר. אם לפעמים עושים בפסול, לפעמים בקטן, ואז לפעמים חלק ימים כן עושים בשופר. אז אם ייתנו לקטן, אז הוא יבין שזה לא ראש השונה.
בסדר, אבל בראש השנה, אתם לא רוצים שבראש השנה יש את ראש השנה. רב, אם פעם ניתן לקטן, בשאר חכם גדול. אם הוא כזה חכם, למה הוא צריך את התקיעות שלו? הוא לא יכול לדעת אותם לבד מתי זה? למה הוא יכול? למה הוא צריך? הוא יכול לדעת לבד מתי זה אלוהים כזה חכם. למה הוא צריך דווקא את הוא לא מבין שכל בגלל שאני קודם כל לא דובר של הסוד. אז אני לא יכול לדבר בשמו. אבל צריך לדברר אותנו איך אנחנו מבלבלים אותו, אם אולי זה כן, לא אבל זה כתוב בגמרא, זה לא המצאה. הגמרא אומרת את זה, שזה הטעם. אז אנחנו יודעים שלמה חוזרים, מישהו אמר לי טעם אחר, מזה שיש ריבוי, גם ריבוי של תקיעות בראש השונה ובכל חודש אלול, אין ריבוי של תקיעות. הרי גם מזה הוא ידע שזה ראש השונה. אתה מבין? חשבתי שאת זה תשאלו. אז שם הגמרא אומרת, למה טויקין ומרין וטויקין ומרין? למה? למה? כדי לערבב את השטן. מה שהריבוי זה לערבב את השטן. משמע שכשצופים רק תקיעה אחת, כמו שעושים בחודש אלול, אז ממילא הוא ידע. אבל זה מישהו אמר לי, שאת זה הוא כבר לא מבחין, כמה תקיעות בדיוק אתה תוקע. זה כבר אין לו כושר להבחין. אבל הוא לא רואה כל שנה, נגיד לשנה אחת זה מבלבל, יש כל שנה 29 אתה שואל משנה שעברה? איך הוא לא זוכר? לא יודע. זה כל שנה שטן אחר. כל שנה שטן אחר. זה לא אותו שטן. בטח. אין לנו הרבה מה לשפוט. יש עוד דבר, שרואים דבר מעניין שהשטן, אנחנו אומרים, לא אומרים, בשבת שלפני זה, כי זה יום טוב. אנחנו לא מברכים את החודש כדי שהשטן יתבלבל, אבל מיד אחרי זה מוצאי שבת הוא רואה שאנחנו מבין להם, אז הוא יודע שיום טוב מגיע. עכשיו שרואים שאפשר להפריד את היום טוב מהראש השונה. ראש השונה, הוא יודע שיום טוב, הוא לא יודע שזה ראש השונה. הוא לא יודע שזה ראש הוא לא יודע שזה ראש חודש, רואים שם בעיה, ראש חודש. אבל הוא שומע קריאת שופר. אנחנו לא מברכים את החודש בתשרי. כן, ובכל אופן, במוצאי שבת, של אותה שבת, הוא לא אומרים בעיניים, כי יש יום טוב. וגם מתפללים אבל זה בגלל איסור מלוכה. זה בגלל איסור מלוכה. נכון, אבל... שיש איסור מלוכה. השטן יודע שזה... גם מתפללים... אבל זה יכול להיות שזה בגלל יום טוב אחר. מי אומר שזה יום עדיף? מתפללים... אבל בכל יום טוב אנחנו לא מבינים. לא מגיע למעלה. לא, גם לשחרית הוא לא מגיע? לשחרית הוא גם לא מגיע, רבית, יש נוסח ראש השנה. הוא מנותק. הוא בא רק לתקיעות. לא, אני באמת, אני לא מצליח להבין את כל העניין שלו. השטן הוא באלה שתמיד רק תקיעות. לא, אני באמת אז לא מצליח להבין. אנחנו תקיעות זה דבר חשוב שאפשר הוא יכול לדרג. אתה דורך פה קצת על יבלות שמאוד כואבות לי בכל השנה. לא שיש לי יבלות, אבל יש לי יבלות רוחניות, שכשאני כועס על אותם אברכים שבאים מאוחר לתפילה. כועס. אז אתה מדבר על אלה שהם באים רק לתקיעות, והם לא שומעים את השחריס, כן? אז באמת יש להם בעיה, עם השטן. בהחלט. לא, אבל זה נשמע שהשטן מגיע רק לתקיעות, אם הוא לא יודע שאנחנו מגיע אותו בשחרית. אתה מבין? וזהו. יש אצלנו איזה אברך אחד מצוין, באמת אברך, והוא התלונן, השבת הזאת הוא התלונן, הוא אומר לי שבית הכנסת היה כל כך מלא ולא היה לי מקום לשבת. אז אמרתי לו, קודם כל, אם היית בא, היה מקום, אבל דבר שני, יש לי בשבילך עצה מצוינת. אם תבוא בזמן, יהיה לך מקום. וזה עוד סיבה למה לבוא בזמן. והטעם למה לבוא בזמן, והטעם הוא פשוט, בגלל שהחכמים תקנו סדר של תפילה. הסדר של תפילה מתחיל ממתוי והולך ויעקוי. ואחר כך מזמור של חנוכת הבית, או הוידו, כל אחד לפי מנהגו. אבל שם מתחילה התפילה. וכשאדם מגיע באמצע, הוא מנסה לחטוף פה ולחטוף שם. דוסי נשכן תפילה, זה לא תפילה. אתה יכול לקרוא לזה מה שאתה רוצה, זה לא תפילה. יש תפילה, מה שחז"ל תקנו זה תפילה. אבל כשאדם מחפש קצת לקחת מההתחלה, ואחר כך קצת לחפש מהסוף, ואחר כך קצת להכניס באמצע, הוא עושה לו תפילה חדשה, זה תפילה שלא תקנו חז"ל. אנשי כנסת הגדולה תקנו תפילה.
לכן תפילה צריכה להיות תפילה, כפי שצריך, מתחילה ועד סוף. אם אדם באמת רוצה להתפלל, תתפלל כמו שצריך. אתה לא רוצה להתפלל, אתה מתפלל. אבל אתה רוצה להתפלל, תתפלל כמו שצריך. אני אמרתי להם, לפעמים אומרים לי, הילדים מפריעים. אני אומר להם לכולם, שגם לי יש ילדים, היום כבר נשואים, אבל היו לי פה ילדים קטנים, ואני מעולם, עכשיו מלאו 50 שנה שאני בגילו, מעולם לא איחרתי לתפילה. לא מגיע לי פרס. ככה צריך להיות. ככה צריך להיות. תפילה היא מתחילתה עד אחרי עולנו לשבח. זה התפילה. ככה היא צריכה להיות, זאת תפילה. מי שמחפש לעצמו לבחור מפה קצת ומשם קצת, אז יש כבר כאלה בדורות שלנו, כמו בדורות שעברו, שהם בחרו להם כל מיני מצוות מן התורה, מה כן יקיימו, מה לא יקיימו. זה לא מתאים לנו, זה כן מתאים לנו. אנחנו לא כאלה. אז אני אומר, אם יצא מפה חיזוק בעניין הזה של התפילה, אז מתפללים פה, לא מתפללים פה. אני חושב חשבו לעשות. חשבו לעשות. אז אולי מהמחשוב יצא מה יצא? על כל פנים, אני רוצה להגיד קצת כמה מילים של קצת חיזוק, קצת... יש שאלה של ישראל סלנטר, שאלה מפורסמת. הוא שואל שאלה יפה מאוד, באמת שאלה שאפשר גם כן לפלפל בה. הוא שואל, למה ראש השונה קדם ליום הכיפורים? לכאורה זה באמת לא מסתבר. הלוא בראש השנה אדם מבקש, ממליכים את הקדוש ברוך הוא למלך. ובראש השנה מבקשים על הפרדוסה, בראש השונה יקוסנו. הכל נקבע, יש אמרה כזאת, מתשרי עד תשרי, חוץ מתשרי. אתם מכירים את האמרה הזאת? מתשרי עד תשרי, חוץ מתשרי. יש 4 דברים שהם לא נכללים בחשבון שנגזר. תשרי זה ראשי תיבות, תורה, שבת, ראשי חודשים וימים טובים. כן? אם על שבת אדם מוציא יותר ממה שנגזר עליו, זה לא בכלל החשבון, הוא יקבל את זה בחזרה. בדרך כזו, בדרך אחרת. הקדוש ברוך הוא ידע את הדרכים. אבל בתשרי נקבע כמה פרנסה יהיה לו, כמה חיים יהיה לו, כמה טוב יהיה לו, חס ושלום גם להפך. אז רבי ישראל, אז לכאורה, קודם היה צריך להיות יום הכיפורים, שבו אדם מתנקה מכל העבירות שלו, הוא בא נקי אל הקדוש ברוך הוא, הוא אומר לו, אני נקי, זך, כמו שאנחנו מרגישים אחרי נעילה, מרגישים כל כך זקים, כל כך טהורים, קדושים. לצערי זה עובר מהר מדי, אבל זה מה שמרגישים בסוף נעילה. ואחרי זה, אחרי שמרגישים נקיים, תבוא לקדוש ברוך הוא, תמליך אותו למלך, ותגיד, רבינו של אלוהים, אני עשיתי את שלי, התנקיתי, אני עכשיו נקי וזך, ואני מבקש פרנסה, מבקש חיים טובים, מבקש שידוך טוב, מבקש, יש כל כך הרבה בקשות, כן? יש המון בקשות, כן? אתם יודעים שאומרים כל כך הרבה, אומרים מלכינו, רוצים את זה ורוצים את זה. נו, בסוף הקדוש ברוך הוא שואל, נו, ומה אתה מחזיר לי? מה אתה נותן לי? אז אומרים לו, חוננו ועננו, כי אין בנו מעשים, עשי מונו צדוקו, חסד, אין לנו מה לתת, מבקשים את זה בתורת צדוקה, כן? אז, אבל יש הרבה בקשות. אז שואל לו ישראל סלנטר, לכאורה, היה צריך להיות הפוך, היה צריך להיות קודם יום כיפר, ואחר כך ראש השונה. אז שם באור ישראל יש לו איזה דרך איך להסביר את זה, אבל אני רוצה קצת להגביר את הקושייה הזאת. ככה, לעורר עוד יותר את הקושייה הזאת, כי זו קושייה חזקה. מה לעורר את הקושייה הזאת? היה, אתם יודעים שישיבת מיר, בזמן המלחמה, הם ברחו מאירופה. לאן הם הגיעו? לשנגחאי. הגיעו לשנגחאי בסין.
הרב וולקין היה בשן חיים, הוא גם נולד בשן חיים. לכן היה לו כאלה עיניים של סינים, עיניים צרות כאלה, כך הוא אמר לי. ולשם הגיעו גם קבוצות של חסידים. למשל הרבי מעם שלו, שהוא הסבא, נדמה לי, של הרבי הזה, הוא גם הגיע לשם מפולין. הגיעו שם חסידים. הרבי מעם שלו היה אדם צדיק. אז פעם הוא פגש את אחד התלמידים בישיבת מיר, חודש אלול, אז הוא שואל אותו, תראה, השיטה שלכם היא לא נראית לי שיטה, השיטה שלכם הליטאים לא נראית לי שיטה נכונה. ובזה החסידים יש להם שיטה יותר טובה. אתם החסידים, מה עושים בחודש אלול? כל היום מתעסקים רק עם האביירס. איך לכפר על האביירס, איך לתקל את האביירס. כל הזמן אתם מתעסקים בדברים השליליים האלה. איך לתקן את הלא של נורא. אתם כל הזמן מדברים. פה לא של נורא, פה רכילות, פה איך כל הזמן. אבל אצלנו למשל החסידים, אנחנו בכלל לא מתעסקים עם האביירס. אנחנו מתעסקים רק בדברים החיוביים, הטובים, איך לעשות חסד, איך ללמוד עוד תורה, איך בכל זה ממילא יתקן גם את הדברים השליליים. כל זה יתקן, כן? כי התורה היא, כן, בראתי יצר הרע, בראתי לו תורת הברית. אז זה מתקן, אנחנו מדברים רק על הדברים החיוביים. מי מתעסק עם הזבלים, כך הוא קרא לזה, כן, עם הדברים השליליים והקשים האלה של כל העבר, למה צריך להתעסק עם זה? זה בבחינת סור מרע ועשה טוב, כן? אתם כל הזמן בסור מרע, ואנחנו בדרך של עשה טוב. אני חושב שהשיטה שלנו הרבה יותר טובה. אז אותו תלמיד שאחר כך גדל, זה הרב"ק שטייר, הוא היה אחר כך רב גדול, הוא לא ידע מה לענות. היה שם במיר משגיח, שהיה גם המשגיח שלי, שלנו, חצקי לוינשטיין, שתבדל לחיים ארוכים. אדם צדיק, צדיק יסוד עולם. אז הוא אמר, אני אשאל את המשגיח. מה להשיב לו? הוא לא ידע מה להשיב לו, לכאורה שאלה טובה. אז הוא הלך לשאול את המשגיח. אז המשגיח אומר לו, לך תספר לו, הוא אמר לו את זה ביידיש, לך תספר לו מה שקרה פה בסין עם אדון ששון. היה שם אדון ששון, שמעתם את זה? היה שם אדון ששון. אתם יודעים מי זה היה אדון ששון? אדון ששון היה באנגליה. אחר כך היה גר בבית וגן, אני לא יודע אם אתם זוכרים. שם בפינה איפה שאחר כך בנו בניין גדול. הבן שלו גר שם, יש היום בניין, נדמה לי שהיה שם תרבותי בניין נוילום, אם אני לא טועה. הייתי אצלו, שהוא היה גר שם, היה שם וילה. אז הששון הזה, הוא היה אדם עשיר מאוד, היה לו הרבה נכסים, הוא היה עשיר מאוד. והוא גילה שאפשר להתעשר עוד יותר בסין. הוא הגיע לסין, שם הכל זול, הראו לו שטח אדמה, והוא נתנו לו את זה במחיר אפסי, כן, העיקר תבנה, והוא בנה שם בניין של 20 קומות, בניין גבוה. בניין גבוה, אדון ששון, כן, הוא היה תלמיד של הרב דסלר דרך אגב. באנגליה הוא היה תלמיד של הרב דסלר. מה קרה? אחרי תקופה ראו שהבניין הזה מתחיל לשקוע. אתם ראיתם בניין שוקע? ושם מתחיל לשקוע. ולא ידעו, הביאו מהנדסים, הביאו מכאן, הביאו משם, לא מבינים איך הבניין הזה שוקע, וכבר עוד מעט את הקומה הראשונה כבר כמעט שלא רואים. ומה זה ועל מה זה, איך זה, למה זה קורה? אז בדקו בעירייה. מה היה פה במגרש הזה? מצאו שהמגרש הזה בעבר היה מכיל את כל הזבל של שנגחאי. היו שם שופכים זבל, זה היה מקום.
שם היו שופכים זבל, אבל אחר כך כבר נגמר המקום, אז החליטו ליישר את השטח. מה עשו? שפכו שם חול על הזבל, שפכו חול, הרבה חול, ויישרו את האדמה, ועכשיו כל מי שבא לשם, מה הוא רואה? האדמה ישרה, יופי של אדמה, אפשר כאן לבנות ולבנות ולבנות ולבנות, אבל אתם יודעים שהזבל הוא אחר כך מתכווץ, הוא מתכווץ, הוא מתכווץ, וזה גרם שהבניין שקע. כן, זה מה שגרם. מה שכולם לא הבינו, אחר כך תפסו, למה זה קורה? אז אמר המשגיח, אתה יודע מה? ככה זה כשבונים בניין על זבל. אז עכשיו, זה תענה לו, כן? כשאדם רוצה לבנות תוירו ומידס על זבל, כשעוד לא תיקן את כל מה שהיה לו, מה קורה עם הבית הזה? הבית הזה שוקע. הבית הזה לא נשאר, לא יכול להישאר בניין. הוא שוקע בסוף. ככה זה כשאתה בונה על זבל. כדי לבנות בית טוב וחזק ויציב, שיהיה בניין עד היד, צריך שיהיה אדמה סלעית, טובה, כפי שאנחנו יודעים איך בונים. אנחנו נחזור לענייננו. אי אפשר לבנות על זבל. עכשיו, אנחנו באים ביום כיפר, ואנחנו באים בראש השונה. עדיין לא היה כפרת עבודות. עדיין לא היה וידוי, כי בראש השונה לא עושים וידוי. וצריך, הרמב"ם אומר שיש כאן כמה דברים כדי לשוב בתשובה. יש הכרת החטא, עזיבת החטא, קבלה להבא. זה לא בראש השונה, בראש השונה זה מלכוס. אומר המשנה ברורה שיש חיוב של שמחה בראש השונה. ידעתם את זה? לכן גם יש בפוסקים שאלה אם מותר לבכות בראש השונה. עכשיו אומרים שלא. כן, אומנם זה לא בכי של צער, אבל לכן יש מקלים בזה. אבל באמת זאת שאלה. יש חיוב של שמחה בראש השונה. אומר המשנה ברורה, אדם מקיים ושמחת בחגיך והיית שמח. אם תהיו, אני לא יודע איפה תהיו בראש השונה, אבל אם מישהו ירצה להציב אתכם, תשאירו. תגידו שיש מצווה לשמוח בראש השונה. כן. אבל אתה בא עם כל הזבל. עדיין עם כל החטאים. עדיין עם הכל. אתם מגיעים עם הכל, עם כל הפקלח הלא טובים. כן? איך אפשר לבקש מהקדוש ברוך הוא? אומרים מלכנו, כוספנו בספר פרנוסו ואחד קולו. אתה תיקנת את עצמך. אז הוא יגיד לו לרבנו שלום, רגע, עוד מעט תגיע יום כיפר. כן, אני אתקן את זה, רגע, חכה, סבלנות. אבל אין דבר כזה. כשאתה בא לבקש מהקדוש ברוך הוא דברים, אתה צריך להיות נקי. אבל הנקי הזה יבוא אחר כך, לא עכשיו. אז זאת בעצם השאלה של רבי ישראל סלנטר. למה לא קדמה יום הכיפורים, לא קדם לראש השונה? זאת הייתה השאלה. שאלה טובה. שאלה טובה, חזקה מאוד. אז הוא מעריך להסביר שאי אפשר להגיע ליום כיפור בלי שממליכים קודם את הקדוש ברוך הוא למלך. ככה דרכו. זאת אומרת, רק כשאתה יודע שיש פה מלך, אז אתה יכול לבקש מהמלך, כן? סליחה, מחילה, כפורה. אבל לפני שאתה ממליך את הקדוש ברוך הוא למלך, אז למי אתה פונה? אז יש לו עריכות. אני רוצה לומר טעם אחר. יש בשולחן סימן מיוחד על מה אוכלים בראש השונה. אתם מכירים את הסעיף הזה, סימן הזה? שצריך נוהגים לאכול פרטי וסילקי
ורובי, כל הסימנים. אומר שם הרמו, וכן נוהגים לאכול תפוח. איך כתוב הרמו? מישהו זוכר את הלשון של הרמו? לא כתוב תפוח בדבש. מה כתוב שם? תפוח מתוק בדבש. זה גם כן שואלים, אם זה מתוק, אז למה צריך דבש? אם יש דבש, אז למה צריך מתוק? טוב? ועוד שאלה, אומרים, אומר הרבו, תגיד, שתהיה לנו שנה טובה ומתוקה, ואני אומר בסוגריים, אני אומר, מה זה מתוקה? מה זה שנה מתוקה? אולי תגידו לי אתם, מה זה שנה מתוקה? מתוק זה דבר שאדם מרגיש בחוש שלו שזה מתוק. איך אפשר להגיד על שנה מתוקה? מה, אתה אוכל את זה? אתה טועם את זה? מה זה שנה מתוקה? אין לכם תירוץ. אבל מסתומה, הכוונה שאנחנו נרגיש במתיקות. כן, השנה היא טובה, אבל לא תמיד חשים בה, לא מרגישים בה. שזה טוב להם, הם לא מרגישים שזה טוב. לא מרגישים שזה טוב, כן. ואנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא שנרגיש שהיא מתוקה, שנדע שהיא מתוקה. אני אתן לכם דוגמה. הייתה השנה, כתוב אריה שאג מי לא ירא. אז כולם אומרים שאריה זה ראשי תיבות אלול, ראש השונה, יום הכיפורים, ראשון רבה. אריה שאג. אז שאלו פעם את רב חיים, שאלו אותו, למה כתוב אריה שאג? למה לא כתוב אריה שואג? עכשיו הוא שואג, לא שאג. אז הוא אומר, כל השנה הוא שאג. שמעתם את זה? את השאגות שלו? כל השנה האריה הזה שאג. ועכשיו הגיע ראש השונה. תקשיב למה שהאריה שאג. תקשיב. ואנחנו הקשבנו בכל השנה לשאגות של האריה. על כל פונים, מה אנחנו רואים? אנחנו רואים שכל הסימונים האלה, רבי סי, זה לא המצאות של איזה בבא, זה כתוב בגמרא. כל הסימונים האלה זה כתוב בגמרא בשני מקומות, בהוריות ובקריסוס. יש במקום אחד גרסה שלא כתוב שם שצריך לאכול את הסימנים האלה, אלא מספיק לראות את הסימנים האלה. בסדר, אבל אנחנו נוהגים לאכול. אתה יודע, אצלנו בבית חלק כבר עשוי, מוכן. אנחנו רואים שחז"ל הקפידו מאוד שתחילת השנה תהיה שנה שמתחילה בטוב. כמו שמביא המשנה ברורה בשם הירושלמי, שאדם לא ילך לישון בראש השונה דמיך מזלה, שאז המזל שלו גם כן אישה. פעם אמרתי את זה בדרשה, אז אחד קם שם, יהודי ספרדי, ואומר שהלוואי שהמזל שלו אישה, כי המזל שלו הוא לא טוב. אז הוא רוצה שהמזל שלו אישה. אבל זה כן, אבל אמרתי לו, אבל עכשיו יבוא מזל חדש, בעזרת השם. אנחנו רואים שחז"ל הקפידו, ובאמת איפה אנחנו רואים את זה? אני אגיד לכם איפה רואים את זה. כתוב, טוב אחרית דבר מראשיתו. איפה זה נאמר בפסוק הזה? התוספות בחגיגים דף ט"ו מביאים את הסיפור על אלישע בן אבויה. אתם מכירים את הסיפור הזה? תוספות מביאים אותו מהירושלמי, שכשהוא נולד, אז אדון אבויה, האבא של אלישע, הזמין תנועים, רבי יוסי, רבי יהושע. היינו רוצים שבבריתות אצלנו יגיע רבי יוסי ורבי יהושע ורבי טרפון, גדולי עולם, על מה, כן? נו, אז הגמרא מספרת שם, שאתם יודעים, מגיעים לברית, אז מחכים עד שזה מגיע, והוא מגיע, והמוהל מגיע, והסנדק, אז הם אמרו אחד לשני, כן? אין הוא בדידו וענן בדידן, בואו נחזור על דברי תורה, כן? והם יתעסקו בשלהם, יכינו את הברית, ואנחנו בינתיים נדבר דברי תורה. והייתה, הגמרא מספרת, התורה שלהם כל כך הייתה גדולה, עד שהייתה שריפה מסביב כי ניתנתם בהר סיני.
כמו שבהר סיני הייתה שריפה, היה אש, גם שם היה אש. ואז אבויה נבהל מאוד. אז הוא אומר להם, אבויה, וכי באתם לשרוף את ביתי? באתם לשרוף את ביתי? מה? אלא הם אמרו, לא, זה כי נתנתה בסיני, כמו בסיני היה אש, גם פה יש אש, כאילו סוברוקים. כן, תארו לעצמכם איך התנאים הקדושים האלה, איך הם למדו. אמר אבויה, אם ככה, אני רוצה שגם בני אלישע, גם כן יהיה ככה. גם כן, אני רוצה גם, משום הכבוד, אם יש כזה כבוד, כבוד התורה, אם ככה אני רוצה. אז על זה אמרו חז"ל, טוב אחרי דבר מראשיתו, כן? ועד שבא רבי עקיבא ואמר, טוב אחרי דבר כשהוא טוב מראשיתו. קצת שינה. מתי אחרי דבר הוא טוב? כשהוא טוב מראשיתו, כשההתחלה שלו היא טובה. עכשיו אני אומר לכם, למה צריך ראש השונה בתחילת השנה? כדי שנוכל לקיים את כל הסימונים האלה, כדי שנוכל לעשות את כל הדברים האלה, כל הראשית הזאת שהיא תשפיע על כל השנה. אם זה היה יום הכיפורים, לא היינו יכולים לעשות את זה. אבל אנחנו עושים את זה, למה? כדי שכל השנה תהיה שנה טובה ומתוקה. זה מה שאנחנו עושים, ואנחנו רואים שזה חז"ל הקפידו על זה, זה בגמרא הקפידו על זה. זה לא המצאה, זה חז"ל. הקפידו שכל ראשית תהיה ראשית טובה. לכן חייב שיהיה ראש השונה לפני יום הכיפורים. כדי להתחיל את השנה בכל הדברים הטובים האלה, כדי שזה ישפיע על כל השנה. זה אמור על הסימונים, אבל זה אמור גם בחלק הרוחני. איך שאדם מתפלל בראש השונה, כך תראה כל השנה שלו, אפילו האלול שלו. כי טוב אחרי דבר, כשהוא טוב מראשיתו, אז אנחנו הולכים מהראשית עד האחרית. מה החודש האחרון של השנה? אלול. איך ייראה האלול שלו? כמו שהיה נראה התשרי שלו. ככה אלול שלו ייראה. כן? ולכן זה הזמן בראש השונה, אנחנו מתקרבים לראש השונה. להתפלל טוב, לבקש רחמים משמיים, וגם לשמוח, לעשות את הכל בשמחה, כן? לא בעצבות, כי אנחנו עושים מצוות בשמחה. ולעשות את הכל כדי שבעזרת השם תהיה לכל אחד שנה טובה ומבורכת. לנו, לא רק לנו באופן אישי, אלא אנחנו, כל ישראל ערבים זה לזה, אנחנו דואגים גם לאחרים, שלכולם תהיה שנה טובה ומתוקה. ובעזרת השם, אני לא יודע, אתם כבר נשואים פה, או כולם בחורים? חלק כן, חלק לא. אז אלה שכן, שהקדוש ברוך הוא ייתן להם זר או חיו וקיומו, בעזרת השם. אלה שלא, שהקדוש ברוך הוא יזמן להם זיווג טוב, בעזרת השם. שיהיה להם שמחה, ששון, או ידישומע ואור יהודו, שיהיה להם יבנו בית נאמן בישראל. ולכל עם ישראל, שיהיה בעזרת השם ישועה בקרוב. אמן, וכן יהי רצון, לשנה טובה ומבורכת לכולם.